רוצה לספר לכם על מאי, הבת שלי, בת 10. מאי סבלת, סבלה, כבר אפשר להגיד, מביסות חושי. אתם אולי לא מכירים את השם הזה, אבל מה שזה אומר, שהיא לא מסוגלת לשים בגדים, טיקטים, גרביים מתפרים, תחתונים קשה לה לשים, בגדים מסוימים, ג'ינסים, אין בכלל מה לדבר. ואנשים פשוט לא מודעים לבעיה הזו שיש לה פתרון. אני ניסיתי המון המון פתרונות, לרופאים אין פתרונות, הרפואה המערבית והסינית לא כל כך מצאו לי פתרון, עד שמצאתי את דוקטור דרימר. דוקטור דרימר, שכשאני הגעתי אליו הייתי סקפטית, הפתיע אותי לגמרי. הילדה שלי שבועיים לא הייתה מסוגלת ללכת לבית ספר, כי לא יכולה לשים נעליים, גרביים, תחתונים, בגדים. ואחרי שני טיפולים בלבד, כבר הילדה הייתה לבושה מכף רגל עד ראש. השיפור היה מדהים ומיידי. ואנחנו פשוט מודים לו מכל הלב על העזרה הבלתי יומנת הזו. אנחנו היינו כבר חסרי תקווה, והוא פשוט שינה את עולמנו, ואנחנו ממש מודים לו מקרב לב וממליצים בחום למי שיש ילד או מבוגר, כי גם מבוגרים סובלים מזה, שסובלים מביסות חושי, אנחנו ממליצים עליו בחום רב.